נציב יום, ברכה בת חממה, רפואה שלמה מהרה בכל האיברים, תעמוד על רגליה, והצלחה ללוחמים, רפואה לפצועים, חזרה לשבויים מהרה, אמן. אני הייתי שם במצרים, פרק י"ח, יום לפני הברד. מנגינת הבוקר הערבה העירה את פרעה משנתו, קול החליל הדק, המשתלב בקולו המרטיט של הכינור, מתרונן בצלילי צלצל ענוג מיוחד. תוצרת אומנותית מצרית מובהקת, על רקע צלילי נבל עדין, מתמזגים יחד ליצירת מופת מרנינה. תמיד אהב לקום בבוקר, להרגיש עוצמתו כשליט הממלכה החזקה בעולם. הבוקר התלוותה אליו הרגשה מרגיזה. רק עתה הסתיימה מכת השחין, ופרעו לא עמד בדיבורו לשלח את ישראל. כפי הנראה, עתיד להגיע לפניו שוב פעם משה רבנו עם התראות נוספות. חשב פרעו בליבו, אני לא חפץ לראותו. טיולי הבוקר הפכו למטרד. בכל טיול מפתיע אותו משה, מתייצב ומטרה בו התראות לפני שהוא צריך להטיל את מימיו. בתחילה תפס אותו על היאור והביא עליו מכות דם, צפרדיע וחינים. וכשרצה פרעו להתחכם והקדים את היציאה ליאור, גם משה הקדים והנחית עליו את מכת הערוב. לו הייתי מוצא עצה כיצד להיפטר ממנו, חשב לעצמו. פיו נקמץ בזעם עצור, במוחות יגיע בקדחתנות למצוא רעיון שימלט אותו מפגישה עם משה. לפתע, יש עצה, חשב בשמחה. משה עורב לי תמיד ליד היאור, הפעם אני אפתיע אותו. אני אעקוף אותו באופן שלא יעלה על דעתו. לא אצא כלל היאור, וכך משה לא יוכל להשיג אותי. מצידי שיחכה ביאור כמה שהוא רוצה. איזה רעיון גאוני. קם ממיטתו עם חיוך של שביעות רצון, בטוח שהיום הוא לא יפגוש את משה. אלא שאז קפא החיוך על שפתיו, מול עיניו הנדהמות נפתחה הדלת של הארמון, ללא שום התראה משה רבנו עומד לפניו, מתעלם לחלוטין ממעמדו של פרעו כמלך כביר, ואימתו מוטלת על כל הארץ. פרעו רתח מזעם. הוא לא יכול היה להבין איך משה מצליח להיכנס ללא רשות. הוא גם לא מבין מדוע עצמו לא יכול להרוג אותו בו במקום על העזתו. אך משה ניצב לפניו. תוך שילוח רמז עבה המזהיר את המלך מפני יועצו המרושע, והתראה בו ללא חת. כה אמר, אדוני אלוהי העברים, שלח את עמי ויעבדוני, עודך מסתולל בעמי לבלתי שלחם, הנני ממתיר כעת מחר ברד כבד מאוד, אשר לא היה, חמוהו במצרים, למן היום יבסדה ועד עתה. כדי להמחיש את הדברים, ניגש משה לכותל, שרת בו שריטה ויתרה. מחר, כשתגיע השמש לשריטה הזו, ירד על מצרים ברד. אז, כל כך, שלא נראה כמותו מעולם. ומיד הוסיף הצעה מדהימה ברחמנות. הברד נועד להרוס את יבול הארץ.
לא להרוג את האדם והבהמה. חבל שהם ימותו. הכנס אותם הביתה. מי שיהיה בבית יהיה מובטח ולא ייפגע. מעולם לא הציע אדם לאויב שלו דרך לשרוד את המהלומות. בצהל למדו את זה, הקש בגג. פרעון העץ מבט שואל בחרטומים. נדרושה מעיד על הזלזול שמייחסים לדברים. במוחם המרושע תבו תוכנית זדונית להפריך את דברי משה שהתרחשו דבריו. אם אכן התהווה הברד בשמיים בשעה הנקובה, יטענו שעל כל פנים הברד הגיע לארץ מאוחר יותר. ואם יגיע לארץ בשעה יעודה, יגידו שהוא נפל כמה דקות קודם לכן. כי לוקח זמן עד שזה מגיע מלמעלה למטה. זאת אומרת, לא מעניין אותם בכלל שתהיה מכה שבוע. רק אם זה התחיל בזמן או הגיע לאחר הזמן. למרות הזלזול הערמומי של החרטומים, סביר להניח שהמצרים מודעים זה מכבר שדברי משה אינם חוזרים ריקם. ויעשו את הצעד הפשוט להגנת הבהמות. מה גם שהדבר קל לביצוע. לקרוא לבהמות, להכניס אותם. משה הבטיח כי הברד לא ירד על מקום מקורה. לא משנה מה יהיה הקירוי. אך למרבה הפליאה, רק אנשים ספורים התייחסו להתראה זו בכובד ראש. זה נקרא לחץ חברתי. הוא לא מכניס, גם אני לא מכניס. מה יראו שאני פחדן? אני לא מכניס. בין הבודדים שהכניס הירא את השם, זה היה איוב. הוא היה חכם מספיק להבין את השם לפניו. אך שמע את ההתראה, מיד הכניס את מקנהו הביתה. לעומתו, פרעה לא התפעל מההתראה בכלל. שידר אדישות בגסות רוח, ואת הבהמות שלו השאיר בשדות. כך עשו מצרים רבים. נו, מה עם ידידנו עבד אל-קרים? הוא נשאר סגור בבית. מאז מכת השכינה התבייש לצאת החוצה. רק מחלון ביתו הרוס יכול היה להביט על הרחוב ואל השדות הפרוסים לפניו. מתבונן בעדרי צאן רועים בשלווה לכל צליל חלילי הרועים המנגנים מנגינות ערבות ומתעלמים לחלוטין מאזהרתו של משה. אחר ששבעה עינו מהמראה המרגיע, פנה מהחלון והחל לסוף בחדרו. ואז עינו קלטה תכונה חפוזה. במהירות שבת אל החלון, שילח מבט חד, שכנו בעל עדרים רבים, נראה מכנס בקדחתנות את בהמותיו, להשיב אותם אל הרפת המקורה, כי הוא מאמין בדברי משה. חרון אפו של עבד אל-קרים בער בו להשחית. אפילו את חזיריי היקרים, הספונים תמיד ברפת ושמורים מכל משמר, ציביתי את המשרת להוציא אותם למרעה, כדי להראות כבל עם בעדה שאני לא מתפעל מאיומי היהודי. וכאן עומד לו השכן הטיפש ומכניס את הצון שכבר היה בשדה. בעודו חוקך כיצד להגיב, ראה פרשים של המשטרה דוהרים בחופזה אל שדות המרעה, ובסבר פנים חמור מאיימים על הרועים שהחלו לכנס את הצון להשיב אותם הביתה, ורשמו דוחות חמורים למי שאין להכניס את העדרים הביתה. הרועים הנבוכים החלו לסוב על עקביהם ולהשיב את הצון שוב אל המרעה. אך זה היה למראית העין.
איך שהלכו הפקחים, החזירו בחזרה את הצאן לתוך הבתים. בחשאי השמיעו לבהמות קולות מפחידים, עם תנועות איום מוסוות, וגרמו לחרדה בקרב בעלי החיים שפתחו במנוסה מבועלת אל הדירים והרפתות המוגנים. כך לא יכל איש להאשים אותם שצייתו לדברי משה בניגוד להוראות, כי אף אחד לא הבין איך הצאן הגיע, אבל הם הבילו אותם וגרמו לכך שהם ירוצו. אבל לא כל הרועים נהגו כן. רבים מהם המשיכו בשגרת היום כאילו לא הראה דבר. הבהמות המשיכו לרעות בשדה כמימים ימימה. בכסילות מרשימה לא חששו מכלום. מקבלים חיזוק רב מנוכחותם הבולטת של רועי בלעם הרשע, שפרס את עדריו הרבים במרחבי האחו, ומשדר זלזול לעגני לדברי משה. אתם רואים, הציבור נוהה אחרי מנהיגים, אחרי דמויות, אחרי סלב וכן הלאה, אחרי אמן, אחרי 8200, אחרי. החמאס מורתע, חמאס מורתע, מה אתה מפחד? איומים חרת אל הערבים, מה הם יכולים לעשות? הם יכולים לעשות משהו? ידוע, עבודה ערבית. וואי וואי וואי, איזה עיר הם בנו מלמטה, הסינים יכולים ללמוד. הזלזול, כמו המצרים, מזלזלים בערבים וזה, וביזיון הדת חזר עליהם בגדול. לא לזלזל אף פעם באף אדם, אל תהי בז לשום אדם, אומרת המשנה, אל תהי בז לשום אדם. אבל המצרים בזו, והבכירים בצהל בזו ונתבזבזו. ביום נאה היה זה, בפרק י"ט, ביום נאה היה זה, השמש זרחה ותפארתה, התחילה את המסלול כמובן במזרח, שיטה ברקיע השמיים, שולחת קרניים חמימות, מתפשטות וקרבות אט אט אל השריטה בקיר של הארמון של המלך פרעה. ואז, המשך מחר. הרני, מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי חנניה בן